פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. כשלמדתי בישיבה כל יום אחרי תפילת מנחה, היה צועד המשגיח רב צבי הירש פלאי זכר צדיק לברכה לביתו, דרך שביל מרוצף שעבר במרחק של מטר מחלונות החדרים של הפנימייה שלנו. באחד הימים עמדתי ליד החלון בדיוק כשהמשגיח עבר לידי, וכשראיתי אותו, בגלל יראת הכבוד העצומה שהייתה בי כלפי האיש הגדול הזה, הורדתי את הראש כדי שלא יבחין בי. חברי החדר שלי, שהיו יותר מבוגרים ממני, צחקו עליי. המשגיח, הם אמרו לי, בן כה וכה אף פעם לא מסתכל לתוך החדרים, אתה לא צריך לפחד. אתה יודע כמה פעמים ניסינו לגרום לו להרים את העיניים? אין לך סיכוי, אהרון, אם הוא החליט לא להסתכל, כלום לא יזיז אותו. במשך 4 שנים עקבתי אחריו. מעולם הוא לא הרים את העיניים לעבר החלונות, גם כשהיה רעש. תמיד הוא היה צועד כשהפנים שלו קדימה, גם כשהרעשנו, גם כשניסינו לגרום לו להסתכל. שאלתי פעם חבר, למה באמת הוא לא מסתכל? הוא הסביר לי שכנראה הרב רוצה שניקח אחריות על עצמנו, שנלמד להתנהג נכון, לא רק בגלל שהוא עובר בשביל, אלא מתוך התבוננות, מתוך בגרות, כנראה שבגלל זה הוא לא מסתכל. היום חברים, היום אני מבין שהרבי שלי לא יסתכל לעבר החלונות כדי לחנך אותנו, אבל לא רק לקחת אחריות, לשליטה עצמית. החלטת לא להסתכל, אז כלום לא ימשוך לך את העיניים. מאז עברו כמה עשורים, ולא צריך להיות מומחה גדול לנפש האדם כדי להבין שהכל השתנה. דור הרשתות החברתיות לעולם לא יצליח להבין איך אדם מסוגל לצעוד ליד חלון של חדר שרעש אימים בוקע מתוכו, ולא להסתכל לעברו רק כי ככה הוא החליט. לא מאמינים? אז הנה כמה שאלות. קרה לנו שהעלינו סטטוס בלי לבדוק כמה אנשים צפו בו? בדקתם כמה זמן אנחנו מחכים מהרגע שבו אנחנו שומעים צליל של הודעה נכנסת עד שאנחנו קוראים אותה? האם בדקנו כמה פעמים ביום אנחנו נכנסים לרשתות החברתיות כדי לבדוק אולי בכל זאת מישהו מתעניין בנו? שאלתם את עצמכם פעם, מה גורם לאנשים להעלות סטטוס על כל פעולה שהם מבצעים, או כשאנחנו מעלים סרטונים מהסופר או מהקניון, אנחנו באמת חושבים שכל העולם מתעניין בנו, או שאולי מדובר בסוג של התמכרות? האם לא הגיע הזמן לבדוק מהו היחס בין מצב הרוח שלנו למספר התגובות או הלייקים שאנחנו מקבלים? האם זה לא מלמד שבחרנו להפקיד את הרגשות שלנו בידיים של כל העולם? והכי חשוב, עם יד על הלב. כמה פעמים קרה לנו שממש לא רצינו לפתוח הודעה שקיבלנו, אבל בכל זאת קראנו אותה רק בגלל שלא היינו יכולים להתגבר על הסקרנות? אז זהו חברים. זה לא צחוק בכלל. מחקרים מוכיחים שההשפעה של המדיה החברתית על חיי הנפש שלנו היא משמעותית הרבה יותר ממה שאנחנו חושבים. היא הופכת אותנו למשועבדים להווה והורגת לנו את דחיית הסיפוקים. מחקרים מלמדים שהחיים מסביב לסטטוס הפכו אותנו לאנשים של הרגע, לאנשים שתוחלת החיים הרגשית שלהם זהה לתוחלת החיים של סטטוס. שליטה עצמית, אבל בדיוק הפוך. המדיה החברתית, חברים, הפכה אותנו לאט לאט להיות אנשים של כאן ועכשיו, אנשים של ההווה, לאנשים של ריגושים קצרים ומיידיים, שהופכים את האושר למשהו רחוק וקשה מאוד להשגה. את האמת תגידו, מי מאושר יותר? מי שהרגשות שלו מנוהלים על ידו, או מי שאלפי עוקבים יקבעו איך הוא ירגיש? מי שמנהל את החיים שלו, או מי שמשועבד לאלו שמנהלים אותם עבורו? מי שחי את הרגע על חשבון העתיד, או מי שחי את העתיד למרות שזה הורס לו את הריגוש של הרגע? אז זהו חברים, מהרבי שלי למדתי שהאדם החופשי באמת הוא לא זה שחי איך שהוא רוצה, אלא זה שחי איך שהוא חושב שצריך לחיות. לא זה שמתמכר לרגע, אלא זה ששולט בו, וזה כתוב בפרשת השבוע. בפרשת ויחי התורה מתארת איך יוסף הולך לבקר את אביו החולה יחד עם בניו לפני פטירתו, שנאמר, ויקח את 2 בניו עמו, את מנשה ואת אפרים. ועל הפסוק הזה שואל המדרש, מדוע יוסף מגיע לבקר את יעקב עם הילדים שלו? למה יוסף לא מגיע ליעקב אף פעם לבד?
ועל כך עונה המדרש, שלא רצה להתייחד עם אביו, שלא יאמר לו, האח עשו בך אחיך, ומקללם. חז"ל מלמדים שממתי שיעקב ירד למצרים, יוסף לא נפגש איתו ביחידות, כדי שיעקב לא יבקש ממנו לספר לו איך הוא הגיע למצרים. חשבתם על זה? יוסף יושב עם יעקב ויש שקט. יעקב לא מדבר וגם יוסף שותק. האבא לא שואל מה קרה ואיך, והבן לא מספר. נשמע לכם הגיוני? האם יעקב שהתאבל על בנו ימים רבים כל כך לא התעניין במה שקרה לבן שלו? האם יוסף לא רצה להסביר ליעקב אביו למה הוא נעלם מהבית לכל כך הרבה שנים בלי הסבר? האם הוא לא הרגיש צורך לפייס את יעקב אביו על הצער הרב שנגרם לו בגללו? אז זהו חברים, כנראה ששניהם רצו. גם יוסף רצה לספר וגם יעקב רצה לשמוע, ולמרות זאת שניהם שתקו. לא 5 דקות. 17 שנה. יעקב רצה לשאול ולא שאל. יוסף רצה לספר ולא סיפר. למה? גם על זה עונה המדרש. אמר יוסף, כך כתוב במדרש, אני יודע צדקו של אבא. כל דבריו גזרות הם. אמר ללבן, אם אשר תמצא את אלוהיך לא יחיה, ומתה אימי. ואני בא לומר שיקללם, נמצאתי מחריב את כל העולם. במדרש הזה, חברים, חז"ל מלמדים שיוסף שתק בגלל שהוא ידע שאם הוא יספר, יעקב יכעס על האחים שלו. ומי שאימא שלו נפטרה בגלל מילה של יעקב אבינו, יודע את כוחה של המילה שלו, ולכן הוא שתק 17 שנה. כדי שהמילה של אבא שלו לא תפגע חס ושלום באחים שמכרו אותו לעבד. לכן הוא שתק. ויעקב, למה הוא שתק? בדיוק מאותה סיבה. כשיוסף מגיע לבקר, יעקב מספר לו שרחל נפטרה בדרך, ולכן הוא קבר אותה בבית לחם. למה? כדי להסביר לו למה גם הוא לא שואל. בתיאור קבורת רחל, יעקב מסביר ליוסף שהוא לא שואל אותו מה קרה, לא כי הוא לא רצה לדעת, למרות שהוא רצה לדעת. רחל, אומר לו יעקב, אמא שלך נקברה בדרך אפרת בגלל משפט לא זהיר שאני אמרתי ללבן, ומשם למדתי על המתינות ועל השליטה העצמית. לכן אני לא שואל אותך מה קרה, כדי לתקן. לכן אם אתה לא מספר לי, זה אומר שאני לא צריך לשמוע. ואם אני לא צריך לשמוע, אין סיבה שאשאל. אם החלטתי לא להסתכל לעבר החלונות, אמר הרבי שלי, אז אני לא מסתכל גם אם יש רעש. אז בפעם הבאה, חברים, כשאנחנו מעדיפים את ההווה על העתיד, או את הסיפוק המיידי על פני חיים מאושרים, אולי כדאי לנו קודם לקרוא על המפגש בין יעקב ליוסף, על אלה ששתקו זה מול זה 17 שנה, זה ללא ספק יעזור לנו להחליט ולהגיע לשליטה עצמית. רוצים לנסות? אז ככה, תבקשו בבקשה ממישהו שישלח לכם הודעה בלי שתפתחו אותה 17 שנה. אם הצלחנו, גם אם לא נהיה כמו יעקב או יוסף, אולי בכל זאת נזכה להיות כמו הרבי שלי. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.